שלום, שמי דוקטור אלי רון, חבר בחוג הפרופסורים לחוסן מדיני וכלכלי. מלחמות רבות, חלקן כבר שכחנו מהן וחלקן לא, נזכרו על ידי היסטוריונים ונכתבו עליהם הררים של ספרים. אבל בכל הסקירות ההיסטוריות האלה אין כמעט זכר לניתוח הסיבות מדוע הן היו אסונות עצומים לכוחות שנלחמו, ומה הסיבות לכך שהביאו לאסונות האלה. חלק מההיסטוריונים פותרים את זה בלא כלום, או לכל היותר בהתייחסות למנהיגים טיפשים, הנהגה אטומת ראש, עם בציליות צבאית, אידיוטים, טיפשים ארורים, ועוד כאלה וכאלה ביטויים. אבל מדוע נטבעו קורבנות כה רבים במערכות האלה, יותר מאשר מערכות אחרות? מה מביא לניצחון במלחמה? מה גורם להפסד נוראי? הודות למה שב מצביא אחד מן המערכה עטור זרי תהילה, ואילו האחר שב אבל חפוי ראש. יש הסבר כלשהו לפיו ניתן לאפיין מכשלות צבאיות ולעומתם הצלחות צבאיות? שאלות אלה הן חשובות, ואי אפשר לפתור אותן בהסברים קצרים כמו חוסר מזל, טיפשות וכדומה. מצביעים שהגיעו לפקד על צבאות עצומים, על קרבות גדולים, על כל המורכבות והקושי הכרוך לכך, לא ייתכן שהם היו טיפשים. דוקטור דיקסון, שהוא מרצה לפסיכולוגיה באוניברסיטת לונדון, חקר את התופעות בכלים של הפסיכולוגיה המודרנית, ניתח אסונות צבאיים ומפקדי צבא, והביא אותו למסקנה ברורה. את הגורם העיקרי לתבוסה בקרב יש לחפש במבנה הנפשי של המצביא. יש דמיון רב ביותר בין המבנה הנפשי, התשוקות המודחקות, חסכים מימי הילדות, מערכת ערכים, ציפיות וכיוצא בזה, של המצביעים הכישלונרים בכל הזמנים, בכל המקומות ובכל הלאומים. אפשר לסרטט את דמות האב טיפוס של המצביא הכושל, הכישלונר, והתיאוריה הזו שאותה מציע פרופסור דיקסון, לא זו בלבד שיש בה כדי להסביר אסונות צבאיים שקרו מאז ומעולם. יתרה מזו, ניתן לעשות בתיאוריה שלו שימוש רב לעתיד. יש בתיאוריה הזו כלים לגילוי מוקדם של מצביעים כישלונרים בפוטנציה, ולהפך, אפשר להשתמש בתורה הזאת לצורך איתור מוקדם של מצביעי העתיד שיובילו את צבאותיהם אל הניצחון והתהילה. הרי מה רב ערכו של גילוי מוקדם זה במיון המועמדים לבתי ספר לקצונה ובקידום קצינים במסלול הצבאי? זה יהיה עצום. מה שאנחנו רואים עם הקצונה הבכירה, שחלקה גם הגיעה לפוליטיקה כאן בישראל, זה שמדובר באוסף של אנשים שלמעט יחסי ציבור טובים שיש להם, העבר שלהם הוא כישלון אחר כישלון אחר כישלון. אפשר לבדוק את הדברים באותם כלים שמציע דוקטור דיקסון בספרו הפסיכולוגיה של השלומיאליות בצבא. הספר הזה, והנה אני אציג לכם אותו, הוא למעשה מאחוריי. הספר הזה היה קריאת חובה בצבא הגנה לישראל לקצינים בזמנו של הרמטכ"ל רפול. כך גם אני קיבלתי את הספר הזה במקום שורה במשכורת שקראו לה תוספת ספרות מקצועית. ספר מדהים, ואני מאוד מקווה שראשית כל מיד אנחנו נלמד מהלקחים של מה שהספר הזה ממליץ, ונסלק את הכישלונרים האלה, כי אין שום סיכוי שמי שהביא לכישלון גם ידע לתקן אותו ויביא לניצחון. צריך לעשות את זה כבר עכשיו באמצע המלחמה, כן, באמצע המלחמה, להביא אנשים שהרקע הפסיכולוגי שלהם, הרקע האיכותי שלהם, הרקע האידיאולוגי שלהם, יאפשר ניצחון מוחץ, בלי אבל ובלי אולי ובלי עודף משפטיזציה. תודה רבה.